הכל, הנה זה בחוץ. מה זה? אתה תקרא לי, הכל אצלי יש. מה? לא, זה פתאום לחיים קצת. הנה זה אחד, מנחם, ואיפה את האוכל? שמתי לי פה. פה, הנה, וזה. וזה. תראה, הנה. בבקשה, תודה. יופי. אוי, זה יוצא לבן על רקע שחור, זה פחות טוב. זה צריך לצאת ככה, אחרי זה תמונה לא יוצאת טובה. או! עכשיו זו תמונה הרבה יותר טובה. בבקשה. בסדר, תודה את רבה. יכולה לספר את כל הסיפור של החיים שלך עכשיו. לא רוצה כבר לספר לאף אחד כלום, מנחם. לא, זה דרך מצוינת, צריך להקליד אותה. מאוניברסיטה מחיפה, כן. פרופסורית, יש לי מכתב שלה, ביקשה אותי, אני עליתי על המחשב שלהם, שאני אספר הכל מה שעברתי. כל כך בכיתי שהיא אמרה מה זה מפריע, אמרתי מאוד מפריע לי, אני לא מסוגלת הכל לספר. תודה רבה. זהו. למה? ככה. מתי דיברת איתה? חצי שנה לפני זה. אז בקשר למה הם התקשרו? היא רצתה שאני אספר איך אבל- שהייתי ביער ובאיזה גיל. מישהי מאוניברסיטת חיפה שרצתה לעשות מחקר. עבודה על זה. איך קוראים לה? את לא יודעת. לא, אבל יש לי... כי היא בטח מכתב, עושה אני עבודה, אספר. היא הולכת בסדר. לעוד אנשים. אוקיי, טוב, תודה רבה מנחם. טוב, תודה רבה שאתה ישנו. מצוין, בוודאי. זהו. ועכשיו אני הכל יעביר לי פה מהמזוודה. למה לפה? אני לא יודעת, אולי לא. יש לך מזוודה אדומה, זה יותר טוב, לא? לא, את האדומה אני לא יודעת למה אני לא אוהבת אותה. זה אני משאירה לו. שאני אביא לך מזוודה שחורה שיש לי בבית? אם היא קלה, וכן, את אני בבית. יכול להביא לך את אמא, המזוודה. אני צריך שתמצאי לי, גם היה לי עוד תבלינים אפס. אלי, רק התבלינים האלו היו. זה מצאתי בכלל עכשיו, מצאתי את זה. לא, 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 אתה לא מצאת את זה, אני שמתי לך ביחד. ויש לך את זה החריף. מה פתאום, זה קודם כל זה לא שלי בכלל, וזה מקולקל, לזרוק את זה זה- לכל אז המקום. לזרוק את זה? הוא כבר לזרוק? מגעיל. הנה, נגיד. הנה, קראתי. לא, לא, תסתכלי, צריך להיות לי עוד היה משהו. היה לך עוד, אולי זה. מה? כן. יופי, זהו, תודה. Was steht dann eigentlich Adonis sein noch eine Woche? אני אעשה סדר בעצמי. הלוואי זה תמך נעשה. גוד תניו. כן, כי זה היא נתנה לי 10, זה אני צריך לבשר, זה קורקום. גם לי יש קורקום, וזה אבל כמון. אני אעשו שנינו. זה אפשר לזרוק? אני אזרוק הכל, נו, מה את רוצה, אימא? יאללה, סוזי. אלי, נו, בבקשה תסתכל מותק, תראה. נו, זה אפשר, אתה רוצה לשפוך את המים? לא, נישט. לא. טוב. מחנה כלי מסופיה? כן, אתה מרשה לי? לא יותר מדי קלעים. לא. זהו, כן. סחובה. בסדר. לא, אני מסתכל, זה מותח, אוקיי. הנה, אני לוקחת לך את זה מפה, שיהיה לך נוח. זה. אתה רוצה כזה, מה שיש גם ירוק? אמא גורני, שאני רוצה לא, לא, לשקט תרשה לי את להראות עצמך. לך. מה? יש פלפל כזה ירוק, גם אחד שלך. זה אותו דבר, אם אני יוצא אני אקח, תודה. שלום. שלום. תפסיק, אני לא רוצה, תפסיק. מה? תפסיק, תפסיק. טוב, אוקיי. תגיד, איתי אלה יכול לבוא אליי? מתי? אפילו היום אם הוא רוצה עם המזוודה? לא. יעשה ספורט. מה פתאום שיבוא לך היום? למה זה כזה דחוף? שיבוא אליי ביום ראשון. ביום ראשון נראה איך שהוא ירגיש. מה אתה אומר? כן? מה יהיה? מה יהיה? דיברת עם הפרופסור? דיברתי איתו. מה הוא אומר? שצריך כנראה להמתין עוד. או להעלות לו את המינון אולי, או צריך להמתין עוד. ואתם לא עליתם? הוא העלה לו את המינון. נו, הוא אמר שלוקח, יכול לקחת בין חודש-חודשיים מה שמרגישים את ההבדל.